אם האישה שלך מרגישה לך כבדה יותר, שהיא נהייתה כבדה לך יותר, היא לא כבדה עם אחרים. אם אתה שם לב שבתקשורת שלך, עם בת הזוג שלך, היא הולכת ונהיית כבדה יותר, משהו בה מבקש ממך, היא עוזרת לך בתנגודת, היא הופכת להיות משקולת כבדה יותר, שקשה לך להרים, ואתה לא יודע בכלל מה לעשות איתה, ואתה לא יודע איך להרים את המשקולת הזאת. אתמול הצלחת, היום אתה לא מצליח, מה קרה? היא עוזרת לך. זה למה היא נבראה. היא לא סתם נהיית כבדה יותר, היא מאותתת לך שאתה עוד צריך להעלות את דרגת האימונים שלך, כי החיים היא רואה, הבינה היתרה היא הרי בשבילכם. הבינה היתרה של האישה היא בשביל הבית. כשהיא גדלה, זה כי היא רואה את הקדימה, והיא מתחילה להכין, היא מתחילה לעשות, אוקיי, צריך לקנות קניות יותר, צריך יותר מים, צריך יותר הכנה יותר. למה היא אומרת שצריך יותר? כי היא רואה את הקדימה, אוקיי? וכשאישה רואה את הקדימה והופכת להיות כבדה יותר איתך, זה כי היא מבקשת ממך להתאמן ולהתחזק ולהיות חזק יותר ולהתעשת על עצמך ולבנות את עצמך אל העתיד שהיא רואה בשבילכם, שאתם רואים ביחד, שתכננתם ללכת אליו. היא בעצם אומרת לך שנחלשת בצורה כזו או אחרת. זו מערכת היחסים, זו היחסיות. כשהיא קלה לך, סימן שאתה חזק. כשהיא כבדה לך, סימן שאתה חלש. תודה לה על התפקיד האדיר הזה, כי לא קל לעשות אותו, ולא קל לשקף במהות שלנו את מה שאתם צריכים לעשות בחיים שלכם. תלך תיתן לה חיבוק ונשיקה, ותתחיל להתאמן, תתחיל להתחזק. בשביל שניכם, בשביל הבית, בשביל הילדים, בשביל כל עם ישראל הזה שצריך את הגברים שלנו חזקים, חזקים, חזקים. בעיקר ברוח.